מה אתה חברים? כאן אריאל. אוקיי, אני לא יודע למה, אבל פשוט... לא, עזבו. כי תראו. כן, קצת פתחתי דרופים, יצא לי מלא קרדיטים וקיבלתי את מורטיס. כן, לא נורא. מכל מצא לי 3 מדינה. בא לי אגדי. תן אגדי. איזה שיטה לא תספרר. לא, קרוב. או! קולטים שעוד 3 ימים אחרי שכדוי. תביא את 5 אצבעות. זה לא 5 אצבעות, רגע. ה5 אצבעות לא עובד לי יותר. אוקיי. מה? אין אגדי, לא קיבלתי. תביא אגדי, לא מיתי. סתם, גם לזה אני לא אתנגד. בא לי אגדי, לא אפי. עכשיו תראו אם זה לא אפיק ומעלה משהו בא לכם. התכוונתי ב10 הבאים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא, נו, מה עכשיו? חברים, אני אעצור כדי... זה ייקח לי נצח, אז יאללה ביי. כן חברים, סיימתי את ה... אוקיי, זה 7, 8, 9. רגע, אמרנו אפיק ומעלה, אז יצא לי אפיק. יופי, עכשיו אני יכול. בא לי אגדי, תביא אגדי. אני לוחץ על הפה. עוד יותר גרוע. יוצא לי עכשיו אגדי. אני אראה לך מה זה. וואי, המספר 1 זה המספר הכי טוב בעולם. לא, המספר 2 זה המספר הכי טוב בעולם. זה השני. הבנתם? סתם. זה מדהים. מה זה המזל? הזה. איך? גם מקודם יצא לי אחד אחרי השני, אבל לא, אם לא יוצא כאן דמות, אני לא יודע מה... איך? אוקיי, זהו, אני לא בא לי מהבטל פאס. המזל זהו, אין יותר מזל. בשביל... אני רוצה דמות. אכפת לי, תביא לי את ברלי. כל עוד זה דמות אני שמח. זהו, עכשיו אני לוחץ בצד השני. איך? הבנתי, פשוט אני לא צריך לי... די, זה לא הגיוני כבר. לא יצא לי אגדי אחד.
יש. אני לוחץ על הפה. פה זה מזל? לא, על המסך. פתאום יוצא לי אגדי? לא. אני חושב זהו, אין לי יותר מזל. רגע, יש לי שיטה בעל פה. עין אחת, עין שנייה, עין שלישית, לא. נכון. זה לא הגיוני שעדיין לא עשה לי עבודה. לא, באתי לומר, אולי הוציאו אותה, לא משנה. פליז, דמות, חיכיתי לזה הרבה. בבקשה. דרגו! תודה אלוהים, תודה. זה על זה שלא קיבלתי אגדי הרבה זמן. יואו. אני לא זוכר איפה לחץ. כן. עכשיו בפינות. אני עושה 2. אוקיי, אחרי ה-0 סטארדרופ האלה נראה שנעבור למגה בוקסים, כי בינתיים אנחנו לא מקבלים דמויות, קיבלנו רק את דרגו. כן, אמרתי לכם, אנחנו לא מקבלים דמויות. נעבור למגה בוקס. מה זה הדבר הזה? אני אף פעם... 10 פריטים. אוטיס. שם? אם יוצא כאן דמות אגדית, זה יהיה מטורף. פרל, סבבה. אוקיי, דמות 11, זה אומר שכן, דמות אחת. בי, ג'י. דמות 5 להיום. רב שאני אעשה גם חלק 4, אם אני לא מספיק. לא, מה זה? יופי, הייפר צריך לבי, מה אכפת? פירלו אותי, מה שיהיה. אז מקבלים אגדי, לא אגדי, דמות. לא, נו, מה זה? חברים, אוקיי, אני שנייה חודר. כי חברים, חזרתי, לא היה אינטרנט. מי שלא היה פעם בתיבות וחושב שרק אם מקבלים 6, זה תיבות אומגה, אז צריך 11 בשביל זה, שיקבלו משהו. מה הולך כאן עם האינטרנט?
רגע, מי שלא ראה את הסרטון הקודם שלי, שילך לראות עכשיו. אני אראה לכם באג מטורף. ושעל הדרך ישים סבא ולייק. מה אני רואה? מה אני רואה? אני לוחץ עליה, ותראו, לא יוצא כלום. לאש, תראו כמה נקודות יהיה לי לאש. 11. ראיתם? משהו טוב? קורדליוס, אני לא מאמין. קורדליוס. איך? יש. תודה אלוהים. שני אנשים אגדיים בדמות ביום אחד. תביא לי אש. תראו כמה נקודות. קורדליוס. אני עדיין לא מאמין. מה? פתחתי בטעות. איך? דמות שלישית היום. איך? What the fuck? אני לחצתי על התיבה הגדולה בטעות. 11 דברים. עם עוד דמות אגדיה. אוקיי. לא ציפיתי לזה. כאילו לא ציפיתי לדמות אגדיה. כאילו אגדית. 11? מה? בל. Come on, let me show you how it's done. וואי, אני עדיין לא הקלתי את זה שקיבלנו את קורדליוס וקיט. אוקיי, זה היה בטעות. 11? יש 11. אז טוב. סרג'! דמות רביעית, אגדית. איך? יש. הפעם קודמת שקיבלתי את קיט דפקתי את הראש, עכשיו אני לא אעשה את זה. פתאום מקבלים גם את קרום מהקרדיטים. אוקיי חברים, לסוף הסרטון. יופי. חברים, אני חושב שכאן נגמור את הסרטון. אוקיי, בואו נסכם מה קיבלנו. רמת כוח. אוקיי. קיבלנו את דרגו, פם, סם, פרל, אוטיס, קורדליוס, בל, קיט, לרבלורי וסרג'. כי חברים, אני חושב שכאן נסיים את הסרטון. ודבר אחרון, יש לי את אדגר, כן. יופי. יאללה ביי.